זאת לא רק אוניברסיטה. זה השער שלכם. הצעד הראשון. הניצוץ. המקום שבו הכל מתחיל. וזה לא דשא. זאת מסיבה של רעיונות. חגיגה של מחשבות. ים של דעות. אלה לא שמיים. זה החופש לחלום. לעוף. לדמיין. ליצור. לאלתר. זה לא מחסן תחפושות. זה כל מי שתרצו להיות או לא להיות. כל מה שתרצו לעשות. זאת לא מעבדה, זה חדר לידה לתגליות, זה הבית של השאלות, של הספקות, של ההמצאות. אלה לא עתיקות, זו ההיסטוריה, המורשת. המקום שממנו באתם, והמצפן שלכם, לעתיד. זה לא מוזיאון טבע, אלה החיים. זה עושר של צבעים וצורות, וגם עולם הולך ונעלם של מינים. זה לא חתול, זה החבר הסקרן שלכם לכיתה. וזאת כמובן לא מרצה. זאת מי שהמציאה את התיאוריה, שחיברה את המאמר, שכתבה את הספרים. זאת לא ספרייה, זה ידע, כוח. השראה. זאת לא רק אוניברסיטה. זה המסע שלכם בעקבות הלא נודע. שלום, ברוכות הבאות וברוכים הבאים ליום הפתוח הווירטואלי של אוניברסיטת תל אביב. הגעתם למקום שבו הכל מתחיל. בחצי שעה, גג שעה, קרובה נצא למסע בעקבות בית הספר לכלכלה. בית הספר היוקרתי ששם דגש על מצוינות אקדמית ומדורג באופן קבוע במקומות מכובדים בדירוגים בינלאומיים. במהלך המפגש אתם מוזמנים לקחת חלק פעיל בשידור ולשלוח שאלות כאן בצ'אט. סגל בית הספר זמין לשירותכם, קורא את הצ'אט ויעשה מאמץ לענות לכולכם ולכולכן בזמן אמת. בסוף המפגש נפתח מיקרופונים ונהיה זמינים לשאלות ותשובות. רגע לפני שאנחנו נכנסים לפרטי הפרטים של תוכנית הלימודים, בואו נעשה זום אאוט ונראה איך כלכלה פוגשת אותנו בכל תחום בחיינו. ומשם נעשה זום אין למחקר מרתק שעשוי לשנות את העתיד הכלכלי שלכם. אינדירה גנדי אמרה, החיים הם תהליך מתמשך של התאמות. אילו התאמות צריך לעשות בנושא השקעות? לא קל לחזות ולערך לעתיד. המהפכה הטכנולוגית, תהליך הגלובליזציה, ההתפתחויות הפוליטיות והחברתיות והמשברים הכלכליים נהפכו לחלק משגרת יומו של האדם. כל אלה מאתגרים את תחום הכלכלה בעידן המודרני, לחשוב בפתיחות, בדינמיות ובדמיון רב. בית הספר לכלכלה של אוניברסיטת תל אביב מדורג בין 50 בתי הספר לכלכלה הטובים בעולם ומהטובים ביותר מחוץ לארצות הברית. ושם דגש על הקניית ארגז כלים כלכלי, עדכני ואיכותי שיאפשר לכם להתמודד גם מול מצבים משתנים, שאלות ותרחישים שעדיין אי אפשר לדמיין. חלק ניכר ממקבלי ההחלטות בסקטור הפרטי-עסקי ובסקטור הציבורי, לצד רבים מחוקרי הכלכלה באקדמיה, הם בוגרי בית הספר שלנו. שלום, אני דוקטור עופר סטי, והמחקר שלי יכול לשנות את פני העתיד עבור אנשים צעירים. זה מחקר שנעשה יחד עם חוקרים מאוניברסיטאות משוודיה ומדנמרק, והוא עוסק בחיסכון פנסיוני. בניגוד למצב הקיים בישראל ובמדינות אחרות, לפיו החיסכון אינו תלוי במאפייני החוסך, המחקר שלנו בודק תרחישים שבהם שיעור החיסכון תלוי במאפיינים, כגון גיל והכנסה קודמת. אנחנו מוצאים שמדיניות לפי אנשים חוסכים פחות כאשר הם צעירים, ויותר כאשר הם מבוגרים, מגדיל באופן משמעותי את הרווחה. מדיניות כזאת תאפשר לצעירות ולצעירים להפנות משאבים לקניית דירה, נכס אשר מהווה בפני עצמו השקעה לטווח ארוך, ושכידוע לכם אינו קל להשגה בימים אלה. לימודי כלכלה יכולים להיות השקעה בעתיד שלכם ובעתיד החברה. אנו מזמינים אתכן ואתכם לגלות זאת בעצמכם, במסע בעקבות הלא נודע.
נהדר. ועכשיו פרופסור יצחק גלבוע, ראש בית הספר לכלכלה, יעשה לנו זום אין אל תוך תוכנית הלימודים. מה לומדים במהלך התואר, מי סגל ההוראה, עם אילו חוגים תוכלו לשלב לימודי כלכלה, מה תוכלו לעשות כבוגרי וכבוגרות התוכנית, ועוד. אני מזכירה לכם שאתם מוזמנים להמשיך לשאול אותנו שאלות בצ'אט, ובסוף ההרצאה נפתח גם את המיקרופונים לשאלות ותשובות. פרופסור יצחק גלבוע, הפוקוס עובר אליך. שלום רב, תודה על הקליק. לי קוראים צחי גלבוע, אני מבית ספר לכלכלה על שם איתן ברגלס, ואני אספר לכם קצת עלינו, קצת על המקצוע, קצת על למה ללמוד כלכלה בכלל, למה בתל אביב, למה יהיה לכם כיף אצלנו. אז נתחיל. בגדול, נושא של הכלכלה הוא נושא מאוד מאוד רחב ונוגע במשק בהמון תחומים. יש לנו קשרים הדוקים אקדמיים, אני מתכוון אינטלקטואליים, אקדמיים, מדברים כמו מתמטיקה ומדעי המחשב, פסיכולוגיה, התנהגות, פילוסופיה, תחום מרתק. יש בו עניין רב מאוד בנושא של איך מתנהגים הפרטים וחיבור הרבה יותר חזק לפסיכולוגיה ב-20 שנה האחרונות, כמו שאולי אתם שמעתם, הרצאת פרסי נובל, כלכלה התנהגותית, דברים כאלה. אנחנו משפיעים, הכלכלה היא משפיעה על קביעת מדיניות, השאלות האלה הן רלוונטיות מאוד, ואני חושב שאתם לא צריך להגיד הרבה כדי שתראו שזה חשוב מאוד בימים אלה. זאת אומרת, ברור, משבר כמו שאנחנו רואים עכשיו עם הקורונה, מובן מאליו שיש לו צד כלכלי מאוד מאוד קריטי, אבל זה לא רק במקרה הזה ולא רק הצד הכלכלי. כמעט כל מאמר שנכתב על התפתחות המגפה ומה כדאי לעשות, יש גם כלכלנים בצוות, כי יש לנו איזושהי צורת חשיבה שעוזרת במגוון גדול מאוד של תחומים. יש נקודה אחת שאני רוצה להדגיש לגבי מה אנחנו מלמדים בכלכלה, וזה שאנחנו מלמדים דברים ששרדו איזשהו מבחן של זמן. אני די מבוגר, וב-1999 אני עשיתי מחדש את קורס יסודות הכלכלה, כי איכשהו שמנו לב שהקורס הזה שהומצא או תוכנן על ידי דון פטנקין שבא לארץ ב-1947, לעוד כאן כ-50 שנה, ואיכשהו מצאתי את עצמי מעדכן את קורס יסודות הכלכלה. ולימדתי את זה, למה אני מזכיר 1999? כי זו הייתה תקופה של מה שנקרא היום ה-dot-com bubble, שהייתה בועה של סביב פירמות של הייטק. הבועה התפוצצה בשנת 2000, אבל בתקופה הזאת זה נראה כאילו משהו גדול ושונה קורה פה, ובאחד הקורסים נשאלתי, באחד הכיתות, נשאלתי, אתה תלמד אותנו רק את הכלכלה הישנה או גם את הכלכלה החדשה? התשובה שלי לא הייתה, לא ידעתי ביוק מה זה הכלכלה החדשה. היו כל מיני תופעות מאוד אנומליות באותה תקופה, והייתה הרגשה שאולי משהו פה משתנה. אחרי כמה שנים מסתבר ששום דבר בעצם לא השתנה. הכלכלה היא אותה כלכלה. יש דברים שצריך להבין עם כל משבר, דברים חדשים שצריך להבין, אבל יש גם איזשהו ידע בסיסי, ומה שאנחנו מנסים לשים עליו את הדגש, זה דברים שעמדו במבחן הזמן, שחלקם בני 250-300 שנה. זה לא שאנחנו לא משפרים ומבינים אותם, אבל יש לנו גם איזשהו כבוד לדבר הזה, ולא לדבר האחרון שאולי נשמע איזה buzzword בעיתון, שעוד שנתיים מסתבר שאין בו כלום. אמרתי על כבוד להיסטוריה, אז הגיבור שלנו מן הסתם, אחד הגיבורים שלנו זה אדם סמית, אני מניח ששמעתם את השם, אולי הוא קשור לכם בראש לחשיבה מאוד ליברלית, והוא תרם הרבה מאוד להבנה של איך פרטים שונים שעושים כל אחד מה שטוב לה או לא, בסופו של דבר מביאים לאיזשהו דבר שהוא חיובי. החיובי הזה, אנחנו מבינים אותו היום הרבה יותר טוב מאשר בזמנו. אני אציין שאדם סמית גם השפיע על צ'רלס דרווין, דרווין נותן לו קרדיט בדיבור על אבולוציה. סימנים מזה אתם יכולים לראות גם היום כשאומרים על חוכמת המונים. זאת אומרת, זה מהאינסייטס החשובים שלנו. מצד שני, אני רוצה להדגיש שעם כל הכבוד לעבר, כאן שמנו ציטטה מסוימת שמדברת על התצרוכת בתור התוצאה הסופית, זאת אומרת, לשים באיזשהו מובן את האנשים במרכז, הייצור, תהליך הייצור הוא בשביל התצרוכת. אז זו ציטטה חשובה ונחמדה, אבל אין שום ציטטה אצלנו שהיא קדושה. אוקיי? וכמו שאמר מי שאמר, שאין שום תחום מדעי שבו לומדים את כתבי הקודש של האבות המייסדים, גם אם תלכו לתחומים מאוד מוצלחים כמו פיזיקה, יש דברים שניוטון פיקשש, איינשטיין באופן די מפורסם פיקשש דברים מסוימים,
האנשים הדגולים ביותר שהיו עם התובנות המדהימות ביותר והתיאוריות המדהימות ביותר, עדיין הבנו אותם עם השנים יותר טוב, ניקינו, פענחנו, הבנו בצורה יותר נקייה. וזו הצורה שבה אנחנו נלמד אתכם גם כלכלה. באופן כללי אנחנו ניתן לכם ארגז כלים לחיים שהולך מעבר לתיאוריה כזאת או אחרת. יש לנו כלים תיאורטיים לפתרון בעיות באופן כללי. הדברים שקשורים להתנהגות פרטים והתנהגות המשק. יש תובנות שהן בנות 30-40 שנה שקשורות לאינפורמציה חלקית ומנגנון תמריצים. יש דברים הרבה יותר חדשים שבאים עכשיו עם הביג דאטה וכלים ממשין לרנינג. בגדול יש לנו הבנה הרבה יותר טובה של בעיות, מגוון בעיות מתחום החברה והרפואה ולא רק בעיות כלכליות נטו, עם דגש חזק מאוד על חשיבה ביקורתית. מה עושים עם התואר אולי תשאלו? אז כמו שאתם רואים כאן ניסינו לחלק את זה לפי מגזרים, יש הרבה מאוד כלכלנים במגזר הציבורי, אם זה משרד האוצר, בנק ישראל וכן הלאה, מעסיקים רציניים, רוצים אנשים שיש להם את הבסיס הזה, שיש להם את הידע הזה, וידע שלא יפוג תוקפו תוך שנתיים שלוש. המגזר הפרטי מבנקים, חברות ביטוח וכן הלאה, גם שם, ככל שהמעסיקים יותר רציניים ויותר מחפשים אנשים חושבים, הם יותר יעריכו תואר בכלכלה. וכמובן מחקר, שזה מה שמי שעומד כאן פחות או יותר בהגדרה, חושב שזה תכלית החיים, אז זה גם מוסדות להשכלה גבוהה, גם מוסדות מחקר אחרים. כמובן ששם תואר בכלכלה זה ההתחלה, לרוב גם יותר מאשר תואר ראשון, אבל תתחילו בזה, תראו שזה ההתחלה הטובה. למה אצלנו? למה בתל אביב ולא במקום אחר? להגיד את זה עם כל הצניות הראויה ואולי לא ראויה, אז אנחנו מקום ראשון בארץ. אם תסתכלו על דירוגים של בתי ספר לכלכלה, דירוגים בינלאומיים, אנחנו מדורגים מקום ראשון בארץ. ספציפית בקבוצת התיאוריה, אנחנו בין הקבוצות המובילות בעולם. זה נמדד על ידי פרסומים בינלאומיים וכן הלאה. חשוב אולי לומר שזה אפילו מעבר למה שהמדדים מראים, כי המדדים האלה הם הולכים על פי האנשים שכרגע נמצאים בסגל, כמה הם מפרסמים, כמה הם מצוטטים וכן הלאה, ויש לנו מגוון אנשים שקשורים לחוג, חלקם אנשים שכבר פרשו ועדיין מאוד מאוד פעילים. שני הישראלים שיש להם את הסיכוי הכי טוב לקבל פרס נובל הבאים זה אלחנן הלפמן, אריאל רובינשטיין, הם בעצם עדיין בחוג, למרות שהם פורמלית לא נספרים בסטטיסטיקות האלה, הם במשרדים הפינתיים במסדרון שבו אני נמצא, והם נמצאים שם והם זמינים, ויש אנשים שקשורים אלינו ממכוני סאקלר ובאים מחול. מגוון האנשים שמסביב אפשר לדבר איתם הוא מאוד מאוד מרשים. חברי הסגל שלנו מעורבים במדיניות כלכלית, ראש תוכנית ה-BA שלכם, שכשתצטרפו עסוק בין השאר גם בקביעת הריבית במשק, רק בתור דוגמה. יש לנו מגוון של תוכניות עם תחומים שונים, אני אדבר על זה עוד טיפ-טיפה בפרטים עוד מעט, ותוכניות מצטיינים שונות. בקיצור, אנחנו מרגישים די מוצלחים בהוראת הכלכלה בארץ ובכלל. רשימה חלקית של בוגרים שלנו שהשתלבו בכל מיני עמדות מפתח, אם מדובר על כלכנית הראשית באוצר ונגיד בנק ישראל וכן הלאה. יש כאן היסטוריה מאוד מרשימה של אנשים שעברו פה, למדו פה, שומרים על קשר, באים לארצות שאנחנו מבקשים מהם בעיתונות, במגזר הציבורי, במגזר הפרטי. מי אנחנו? טוב, לא נעבור אחד-אחד, זה רק מראה לכם את האנשים. אני מקווה שהם נראים לכם נחמדים, הם מחייכים, הם אנשים נחמדים. החלוקה לתחומים היא קצת ככה כללית, כלכלה יישומית, תיאוריה ומקרו. אבל בגדול יש אנשים שמכסים מגוון גדול של תחומים, באים ממקומות טובים מאוד בעולם, עשו דוקטורט במחלקות המובילות בעולם, ובאמת סגל מעולה. קצת על מסלולי הלימודים, לא נעבור על הכל כי אין לנו זמן לכל זה, אבל אני רק רוצה להדגיש דבר אחד חשוב. לנו זה נראה מאוד טבעי תוכנית דו-חוגית. אפשר בהחלט לעשות חד-חוגי, אבל אז גם צריך חטיבות. ואפשר בהחלט לעשות דו-חוגים מגוון מקצועות בקמפוס. יש מקצועות שהם מאוד מונוליטיים ומרגישים שהם יכולים למלא לכם שלוש שנים בגלל שאי אפשר להזיז שם שום לבנה. יש מקצועות כמו רפואה ומשפטים שנותנים לכם מקצוע ביד, רפואה גם אחרי התואר הראשון, ושם מכיוון שזה מקצוע אז אין להם הרבה אפשרות לגוון. כן, אני לא הייתי רוצה להיכנס לניתוח ולגלות שה...
המנתח שלי לא כל כך יודע איפה הכבד, כי הוא עשה דו-חוגי רפואה וסוציולוגיה, ולכן הוא ידבר איתי על בעיות סוציולוגיות במקום מנתח אותי. אז אין להם את החופש הזה. לנו יש. אז הכלכלה היא משתלבת באופן מאוד טבעי עם מתמטיקה, מדעי המחשב, עם סטטיסטיקה, היא משתלבת באופן טבעי עם פילוסופיה, משתלבת מאוד טבעי עם פסיכולוגיה או סוציולוגיה. אנחנו מאוד מודדים את זה, וזה אומר שיש הרבה מאוד תוכניות לימודים שהן משותפות. כמובן, גם המשפטים, חשבונאות, ניהול, המקצועות היותר מעשיים ומקצועיים שמשתלבים טוב עם הכלכלה. ואנחנו חושבים שיש איזשהו בסיס שחייבים לדעת, שאנחנו מלמדים איך לחשוב, אבל מעבר לזה, הגיוון והשיתוף הוא רצוי מאוד, ואנחנו מודדים אותו. על מבנה תוכנית הלימודים לא נעבור יותר מדי בפרטים, אני רק רוצה לתת תשובה קצרה לשאלה שלפעמים נשאלת של כמה זמן זה לוקח, כמה שעות סמסטריאליות, אז כמו שאתם רואים, החד חוגי מורחב אצלנו 80, הדו חוגי 60, הכוונה היא לא להעמיס בצורה שהיא לא סבירה. מבחינת הנושאים, אז פחות או יותר כל התוכניות בעולם בנויות על מיקרו, מקרו ואקונומטריקה. אני צריך לציין בהקשר זה שכלכלה בניגוד למקצועות אחרים במדעי החברה, יש לה הרבה יותר הסכמה בינלאומית על מה הבסיס, איך מלמדים ומה מלמדים. גם בתואר ראשון, גם בתואר שני אתם תגלו מיקרו, מקרו, אקונומטריקה. מיקרו מתעסק הרבה יותר בהחלטות הפרטים, לא יתעסק בבעיות של כסף וממשלה. אבל כן יתעסק באיך השוק יגיע לשיווי משקל, אם שיווי המשקל הזה הוא טוב או לא טוב, באיזה מובן, מה קורה עם כישלי שוק למיניהם, בעיות אינפורמציה וכן הלאה. מקרו יתעסק יותר בבעיות של כסף, בעיות של צמיחה, ובעיות של שוק עבודה ובעיות מסוג זה. אקונומטריקה זה הכלי הבסיסי שמשרת את שניהם כאשר רוצים לגשת לנתונים ולהבין מה קורה מבחינת הנתונים בעצמם, והכלים הם די מתוחכמים ודי מעניינים. להתקבל, אז כמובן, כמו בכל הקמפוס, הדבר הפשוט זה על בסיס ציון התאמה, שזה הבגרות והפסיכומטרי. מעבר לזה, יש לנו מסלולי התקבלות שבנויים בעיקר על פסיכומטרי גבוה, גם אם הבגרות לא מדהימה, ולהפך, על פי בגרות מאוד טובה בלי פסיכומטרי, וגם על פי השכלה קודמת, זאת אומרת, אם אתם לקחתם איזשהו תואר ראשון במשהו שהוא קשור ויש לכם ציונים טובים, כאשר מה התואר ומה הציון זה שאלות קשורות, גם כך אפשר להתקבל. האם זה קשה? אז התשובה היא לא יותר מדי, לא פחות מדי. זאת אומרת, אנחנו לא מנסים להעמיס פה קשיים, לא מנסים להעמיד פה מכשולים ומאמורות, אבל מצד שני, גם לתת לכם משהו שיעזור לכם בהמשך החיים. וכאן תנו לי כאדם די בוגר, שלא לומר זקן, לתת לכם איזושהי עצה לחיים, תנסו לא לחתוך יותר מדי פינות בתואר הראשון. לרובכם, זה התואר הראשון האחרון שתעשו. זה לרובכם הגדול, זה הזדמנות ללמוד, להשקיע בעצמכם, בעתיד של עצמכם. תשאלו את עצמכם האם אתם מנצלים את השנים האלה הכי טוב שאפשר, האם אתם מקבלים ידע שיהיה רלוונטי גם כאשר אתם תפרשו בסופו של דבר. תנסו להשקיע בזה. לא אומר ללמוד דברים מיותרים, אני לא אומר להקשות על עצמכם סתם, אבל כן לנצל את הזמן זה בצורה הכי טובה, וכך אנחנו חושבים שאנחנו בונים את התואר. אם יש לכם שאלות, הכל קיים באינטרנט, אנחנו כאן, אנחנו אפשר לפנות אלינו ותקבלו תשובות, ואם יש עכשיו איזה שם שאלות, אז בבקשה. תודה לך, פרופסור גלבוע, לפחות מבחינתי התמונה עכשיו הרבה יותר ברורה. אני נפרדת מכם ומעבירה את השידור לבית הספר, אתם מוזמנים לפתוח מצלמות ולהציף שאלות, צוות הפקולטה כאן איתנו לשירותכם.